יאללה. שמעון. זה ספר תורה שקודם כל מוקדש לרבי אליעזר השליטה. עניינו זה שלמות הארץ, ארץ ישראל. ספר תורה הזה יש לנו עכשיו, נכתוב בשתי ספרי תורה. זאת, מתקרב שנייה, זאת הברכה, אוקיי? וזאת הברכה, ואחרי נעבור לבראשית. זה מזכיר לנו את העניין של מה? נכון, וגם מה שהיה בשבת שחל, שמחת תורה שחל בשבת, שמה שקוראים אותו 7 באוקטובר. אנחנו רוצים להקדיש את הנקודה, בגלל זה השקפת הניסוב עם שתי ספרי תורה האלו, להקדיש את המנוחה של שבת אפריקה, זה דבר נצחי, והשמחה של תורה שאמת אפריקה ייקח מאיתנו, וזה מה שעושים על ידי הכתיבה של שתי ספרי תורה אלו, אוקיי? הספר תורה נכתב בכותל, בחברון, במירון, בקבר יוסף הזיו, בחומש, עם כל מיני רבנים, 1,200 שלוחים, כתבו מכל העולם, אנשי צבא, אלופים, ברוך השם, שרים, חבר'ה כנסת שיהיו שרים, וברוך השם, שרוצים אליה לכתוב עם שמעון, שאומרים כל מי שרוצה להקים ידרים, מי שרוצה להשאיר יספין, ולעולם ידרים כדי להתעשר. זה סופו של דבר, אנחנו בדרום, אתה פה, עיר הבירה של באר שבע, אז אנחנו בעזרת השם נקים, להתעשר ונביא את הגאולה. ובאר שבע זה עניין של שבע כתוב זה עניין של שבע, זה גם לסבוע, זה שבוע. אז שיהיה בסובה בבאר שבע בעזרת השם. אוקיי? עכשיו דיברתי, אנחנו נכתוב, הנה זה הספר תורה, תראה לי זה ספר תורה ששמעון בולבול, סגן ראש העיר, שכתב, שקיבל, סליחה, ועכשיו אנחנו נעבור לכתיבה, נקרא את הפסוק של זאת הברכה, יש קשקושים, אבל זה הכל ידיד מתוקן, אוקיי? בואו נקרא ממך, ולא קם נביא עוד, תקרא. לא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו אדוני פנים אל פנים, לכל האותות והמופתים אשר שלח אדוני לעשות בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו ולכל היד החזקה ולכל המורא הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז לצורך העניין אנחנו נכתוב את השין של שמעון, השאלה איפה יש לו פה שין פנוי. אשר עשה, אתה איש מעשי, המעשה הוא העיקר כמו שאומרים, יותר ככה יפה. שמעון תשים את היד בדיוק פה ככה על היד שלי, אוקיי, ארני כותב לשם קדושת ספר תורה. כותב לשם קדושת ספר תורה. הנה, את הראש השמאלי של השין, יפה, ואתה קולש פה עכשיו את הפסוק האחרון. אתה איש מעשי, אתה איש בצבא, עכשיו תסתכל עליי, אוקיי? אתה איש בצבאי, אתה גם סגן העיר, זה מתאים לך, זה תפור לך את המילה הזה. אז אני קודם כל לפני שאני אבוא אותך, אתה מבוא אותי, לכל הקהל, אתה גם כמה מילים בבקשה. קודם כל, תודה רבה על הזכות הגדולה, לספר התורה הקדוש הזה, בעזרת השם שבזכות הספר התורה הזה נזכה שיהיה לנו גאולה, יבוא מלך המשיח, נזכה בעזרת השם שיהיה הסוף הזה עכשיו, הירידה הזאת שהייתה לנו בשביעי לעשרה, יהיה בעזרת השם התקומה של עם ישראל, וביחד נזכה לראות את מלך המשיח בגאולה השלמה בבניין בית המקדש. אמן ואמן. שכוח גדול הרב, כל מה שאתה עושה למען עם ישראל, זה שהקדוש ברוך הוא משמיים יזכה לך כהנה וכהנה באושר גדול. אמן. המתברר מתברר בכתבי תשעה בעזרת השם. תודה. עכשיו נעבור את הספר הבראשית כמו שאמרנו, שזה הספר החדש שאנחנו כותבים. אוקיי, זה סיימנו. בבקשה, אנחנו נגיד עוד פעם, נקרא את הפשוט, תקרא את הבראשית ברא. בראשית ברא ונשמע את הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים רודפת על פני המים. ויאמר אלוהים לאיוב, ויאמר אלוהים קראו כי טוב, והבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא לנו לאור היום ולחושך הלילה, ויאמר לו לחברו, ויאמר כן בתוך המים, וביא בין מים למים. אוקיי, עכשיו, אותו דבר, אני רוצה קודם כל שאתה תכתוב את השין של הספר השני, ואני רוצה ברשותך לכתוב גם את האות לרבנית, לרתך. יש לנו פה שין, לצורך העניין אנחנו נכתוב את השין של בראשית, אוקיי? ג'ו על ג'ו,
עד שאחרי זה נפצע איזה שין. הנה, שין ככה, הרי אני כותב בשם קדושת ספר תורה. ספר תורה. מה השם של הרבנית? טלי. טלי, עם תף? ט'. אז יהיה פה טוב, הנה, כי טוב, הנה, בבקשה. אוקיי? הרי אני כותב בשם קדושת ספר תורה. הנה, זה לרבנית, טוב. אוקיי? יפה מאוד. ורק עוד דבר אחד אני עושה כבר, זה ממש ככה, זה כתבו. כי כתבו זה עניין של מלחמה, זה עניין של ברכה, שיש לו ככה, ואז אולי פה נמצא איזה שין. שין, יש פה שין, אתה רואה פה שין. עשה עוד פעם, אוקיי? זכר, הנה, זכרו את אשר עשה. לך עמלק. לך עמלק, תקרא. בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנב לך כל הנחשלים אחריך, ואתה אהיה ויגיע, ולא יהיה אלוהים, והיה בהניח אדוני אלוהיך לך. אוקיי, יפה. אשר עשה פה. אשר עשה פה. הנה, בבקשה. בוא תראה פה איזה יפה, אתה רואה? את השין של עוד פעם של שמעון, יש עוד פעם של עשה. אתה רואה? ממש ככה. אני מאחל לך שלך רק טוב, בעזרת השם, תמשיך לעשות, אמן, ללמוד ולעשות. המעשר העיקר, משיח נאו. אחי אדוננו, מורנו ורבנו. לעולם וישקוע גדול. תודה רבה. הרב, אני גם אכתוב איזה עוד כן, בטח.